סמית עכשיו כל הדרך. איזו תקופה לבחור הזה. גדול של דייוויד סמית. זה גדול, על מגן מצוין, על מגן ארוך. אלכסנדר, דייוויד סמית. אנד וואן. כבר איזה יופי, הוא הולך לצבע כל כך נקי. יש שחקנים שיש להם את זה. זה הולך לדייוויד סמית. איזה יופי. את קבלת הכדור, כשהוא קיבל את הכדור, ואיך הוא עשה את הקרוס אובר מהאוויר. פרגו. דייוויד סמית. אוטומט. השקט שלו מקסים. דייוויד סמית לעוד שתיים. דייוויד סמית מקבל. האס של מכבי גם היום. זה קל לו, זה צריך לעשות שם חילוף בהגנה הזה. וושינגטון צריך לשמור אותו, אין ברירה. שני ציוני דרך לדייוויד סמית, גם עבר את 1,000, גם שיא קריירה. 30 נקודות. מה נגיד ומה נאמר, סופרסטאר בליגה שלנו, וגם בזירה האירופית.